יש אנשים פה מסביבך בתוך הלב בנפש, תבין שאתה יכול להיות הכי מושקע בעולם והכי נחשב שאנשים לא מבינים. ואם אתה עכשיו מחפש את הדרכים, אז יאללה בואו נתקדם עם החיים. תשוב קצת מחוץ לקופסה, קצת לא יזיק לך, אז קדימה תתחיל להתקדם אתה. כי זה לא אומר שזה הכל כן בחיים, אם תאכל את הלב תאכל את השטויות, זה לא יזיק לך חבר. אז תחשוב לפני שאתה מוצא אותה, תחשוב איפה תוכל בכלל למצוא את האהבה שלך. אבל אל תשיב לאנשים שבדרך הם רק יצאו לרעתך. אתה יכול לסמוך על לבד שלך, אתה תמצא את האחד שלך. אולי בעוד שנה, אולי בחצי השנה הקרובה. אם עכשיו אתה מחפש את הדרכים הכלכליות, אתה לא תמצא אותם כל כך מהר, אתה צריך קצת לחשוב על אחרים ולא על עצמך. לעצמך איזה משקה תוסס, אולי איזה בירה, אולי איזה אקסדרת בו ביחד, תגרום לעצמך ותאמין שזה הכל. אבל אתה צריך לדעת, אתה רוצה למצוא את האהבת שלך, את האהבה שלך, את החיים שלך, אל תמצא אותה בדרך שלך, תמצא אותה בדרך שלך, וכך תבין כל החיים שלך לפניך. תשיר שירים, תקדיש לאהבה, תביא לה פרחים עד הבית, היא תאהב אותך כל החיים. אם אתה רוצה גם להתחתן, תמצא משהו בחיים שלך, תמצא לך כלה יפה, תמצא לך אישה יפה, תמצא לך חיים חדשים ותתחיל כמו שצריך. ואת האמת צריך להגיד להתראות, כי זה הזמן להגיד שלום.